שלום לכם מבית החולים הדסה הר הצופים, בית החולים ללא קורונה. כן, אצלנו פתוח ובטוח. הדסה שומרת על הר הצופים נקי מקורונה, ואנחנו שומרים עליכם. איך אנחנו עושים את זה בשבילכם? כבר מהכניסה. שם כל מבקר עובר תשאול ובדיקת חום. אצלנו כל צוותי בית החולים נבדקים בכל המחלקות כדי לשמור על הבריאות שלכם ושלהם. כשתבואי ללדת אצלנו בהדסה הר הצופים, תיכנסי לחדרי הלידה החדשים דרך כניסה נפרדת, ישר מהחנייה, ולא תעברי דרך בית החולים. אם אתם חשודים לקורונה או שוהים בבידוד בית, הצוות המצוין של הדסה יטפל בכם בקמפוס שלנו בעין כרם, בבניין נפרד משאר בית החולים. דווקא בימים אלו, אנו מקפידים עוד יותר על הבריאות שלכם. אז אם אתם צריכים אותנו, אנחנו כאן בשבילכם, תמיד, הדסה הר הצופים, פתוח, בטוח.